ערב טוב לכולכם וברוכים הבאים. אדם ימיו כצל עובר, משירי הדיוואן של משה אבן עזרא, מאת מריו קסטלנואבו טדסקו. כך קראנו למופע שלנו. ואכן הכוונה היא להציג כאן בפניכם בשירה ובקריאה את מחזור השירים הזה. 19 שירים מתוך אוסף שירי החול של משה אבן עזרא, שבחר מריו קסטלנואבו טדסקו, 1895 עד 1968. מלחין יהודי איטלקי, אשר נולד בפירנצה למשפחת בנקאים, המתייחסת עוד למגורשי ספרד. הוא למד אצל פיצטי בקונסרבטוריון של העיר, ואצל קזלה, שעודד אותו לפתח את כישרונו.